קריית השמונה זה היישוב שנמצא פה לידינו. מאחורינו בית האח הגדול וערוץ 2 חדשות והאולפנים. זה טלסטון. מבחינת התמיל פה יש כאן יישוב שהוא יהודי משיחי, ערבי, חרדי. אנחנו ברמת רזיאל ב-20 שנים האחרונות. זה ידוע שלא היה לנו קל ברמת רזיאל מבחינת הרישוי של העסק. אין היום כל כך הרבה פתרונות ליקבים מבחינה חוקית שהם יוכלו להיות גם באזור שהוא כפרי וגם לייצר מה שהמינהל מגדיר כתעשייה. לכן ברמת רזיאל זה נעשה יותר ויותר קשה, ובתקופה הקשה מול בתי משפט והמאבקים כן לשמר את היקב ברמת רזיאל, עלה הרעיון להעביר את היקב מרמת רזיאל, ובאמת 6 שנים אחרי זה התמזל מזלנו והצלחנו לסגור פה עם יד השמונה על הקרקע הזאת שאתם עומדים עליה, ובעצם להתחיל פרויקט שהכוונה זה לא להציג לכם רק את הפרויקט שהוא הסתיים, אלא לבוא ולתת לכם גם איזושהי נקודת אמצע, להראות לכם גם את החשיבה שהייתה בפרויקט וגם איך זה מבחינתנו השלב הזה של אמצע הפרויקט. אבא בעצם יצר את האות ג'ודה, את הרי יהודה, את גבעות יהודה. לנו היה מאוד קשה לחשוב שלא נוכל להישאר על גבעות יהודה. יש לנו כרם מעל אבו גוש, למעלה סך הכל יש לנו כ-160 דונם פה שנתנו ב4 שנים האחרונות. הוא עדיין נשאר שלנו, גם גדל איתנו, ופה לקחנו יחידה עצמאית שאנחנו מטפלים בה. נכנסנו לתוך התחום החקלאי מתוך הבנה שאנחנו רוצים להיות קרובים עוד יותר לחומרי גלם, יותר מתמיד, וגם רוצים להיות קרובים ליקב. הדור השני בעצם אילנה, איתן והצוות הניהולי מסביב לוקחים מושכות על העסק. העסק הוא כבר לא רק אלי בן זקן, אלא גם הילדים, יותר משמעותי. בעיקר הילדים. ומתחילים לבנות עתיד. וזה מסתדר לנו טוב עם הלוחות זמנים של לעשות איזשהו פיתוח מסוים. יש בעצם טכניקה ישנה חדשה, בטון חלל, שבעצם עוזר לנו לגדל את היין, לעשות אותו, לקבל את הסילקיות והמשי של היין. בעצם זה שהגידול בתוכו הוא מאוד מאוד רגוע מבחינת היין. זה לא תחליף לחביות עץ, זה תוספת לחביות עץ, וזה משהו שישמש אותנו ליינות שיעברו לפני מקבור, וגם ליינות נוספים שנעשה. יהיו מדרגות ספירליות שירדו מאחור הגול הזה. כל המבנה הזה, כל המעטפת הזאת, זה כמה דברים. אתם יודעים, את יקב קסטיל בנינו על הלול שלנו, ובנינו טלאי על טלאי, ופה אחרי ניסיון של 20 שנה יכולנו להביא את הניסיון הזה לידי ביטוי, ובעצם לבנות משהו מההתחלה, ולתת לזה את כל הדגשים. הכוונה זה לעשות עוד עליית מדרגה באיך שהתהליכי העבודה מתבצעים פה. מתוך זה שהתהליכי העבודה יתבצעו בצורה יותר מדוקדקת, יותר מסודרת, יותר מתוכננת, עם ציוד חדש ומשודרג. הפיתוח החדש של היקב, החדש, אני מקווה באמת ייתן לנו אפשרות לעשות דברים שלא יכולנו לעשות עד עכשיו טכנולוגית, וזה יאפשר לנו, ראית אחד ברור שזה המחלה בטון. הדבר השני, אנחנו הולכים לרכוש מערכת קליטת ענבים עם בירור אופטי, שגם יקדם אותנו בכיוון של היותר טוב בענבים ולא לשים מה שפחות טוב.
ונקווה שעם הזמן זה יוכיח את עצמו.